כמו שאתם רואים, אני הולכת לדבר על המקרה שלי, על ההרפתקה הפרטית שלי עם הכתבים של אמא שלי. עכשיו, כמה מילים עליה להציג אותה בפניכם. משום מה, המצגת לא זזה לי. אוקיי, אז אני חוזרת למסע הפרטי שלי והפלקה שלי, וכמה מילים, מי הייתה שושנה שרירה, כדי לתת לכם את התמונה הכללית. עכשיו, אמי שושנה שרירה, במילים ספורות, הייתה סופרת, עיתונאית, מחברת ספרי ילדים, מבקרת, מתרגמת ועורכת, משנת 1939 ועד יומה האחרון. בשנת 1956 היא מופיעה בקטגוריה של הסופרים הטובים ביותר בידיעות אחרונות כמשתתפת ברומן המוזר ביותר, סיפור בהמשכים מאת טובי הרופאים, טובי הסופרים, כמו שאתם רואים פה בשיקופית. עכשיו, בשיקופית הבאה אני מראה לכם אילוסטרציה נוספת של נקודת ציון בהתפתחות הספרותית של שושנה שרירה. היא נואמת ב-1960 בקבלת פרס אוסישקין עבור הרומן שערי עזה שהפך לרב מחר. כאן זה אתנחתא קומית, קריקטורה של שושנה שרירה, שהיא מחזיקה ביד את עיתון הבוקר, שתכף אני אסביר לכם למה ואיך, אבל צייר את זה מול הצייטלין שהיה מתאגרף וגם מציל בחוף הים. זאת אומרת, דמויות מאוד צבעוניות. כך היא נראתה בשנות ה-60. שושנה שרירה נולדה ב-1917 באוקראינה, והגיעה לתל אביב בגיל 8 לרחוב הים. לכיתה של הסופר לעתיד, סמך יזהר, שהיא בעתיד תיתן לו את פרס ביאליק. זה אגב צירופי מקרים, אולי זה לא כל כך צירופי מקרים, לא יודעת. עכשיו, לימים עלו בפורים 97 שנים. התוכנית הוותיקה, ספרים רבותיי ספרים בגלי צהל, שעורכת ציפי גומברוס, חגיגה לה השנה יום הולדת. אהבתי כל כך את הדרך שבה הציגו אותה בתוכנית בתמציתיות, ובחרתי לשזור כמה ציטוטים משם בתיאור הכללי של דמותה. שושנה שרירה הייתה דמות מוכרת בסצנה התרבותית והחברתית של תל אביב במשך עשרות שנים. וזה אפרופו הסופרות הנשכחות שאף אחד לא ידע עליהן, שאף אחד לא ידע שהיא הייתה סופרת גם באותו זמן שהיא הייתה עיתונאית. עכשיו, שושנה שרירה הייתה דמות מוכרת בסצנה התרבותית והחברתית של תל אביב במשך עשרות שנים. המרכז הביוגרפי של קיימבריץ' באנגליה כלל אותה בין 2,000 הסופרים הכי משפיעים במאה ה-20 ב-2001. כאן בני ציפר, עורך תרבות וספרות בהארץ, הגדיר אותה כעיתונאית וסופרת חלוצית למטה בפרומו. עכשיו, אמי כתבה רומנים, סיפורים קצרים, ספרי ילדים ותרגומים, וכן כתבה עשרות ביקורות על ספרים, תיאטרון וסרטים. חלומות קרועים הוא שם מאמר שלה על ספרו הראשון של עמוס עוז, ארצות התן, בדבר 1965. יצרים בהולים למעשה נכתב על אחרי החגים מאת יהושע כנז בדבר. וגם על ספר התיבה המזמרת מאת נתן אלתרמן כתבה, ועליה גולדברג ברשימה ארוכה. מקץ 30 שנה שרירה עדיין מפרסמת בדבר מאמר בשם השנאה המאוהבת, על ספרו של יורם קניוק פוסט מורטם. פרופסור יפה ברלוביץ' מגדירה את אמי כאחת מהאימהות הספרותיות שסופרות ימינו, כמו ששמעתם בהרצאה הקודמת. היא מתארת אותה כמי שאהבה הגות, פיוט, פנטזיה וסוריאליזם, והתייחדה בין הסופרות בכך שהסיפור הריאליסטי לא היה מקובל עליה. מאחר שריאליזם היה תנאי לכך שהעורכים הספרותיים ידפיסו אותה, היא מצאה דרך משלה. היא כתבה סיפורים ריאליסטיים עם נגיעות של מיסטיקה, פנטזיה וחידתיות.
ומיד ניכנס לזה, לפירוט ולקצת ציטטות. עכשיו, במקביל הייתה לי אימי קריירה עיתונאית, כשחזרה בשנת 1939 מלימודים באוניברסיטת לונדון של שפות וספרות, התקבלה כחברת מערכת בעיתון הבוקר. ההיסטוריון דוקטור מרדכי נאור מדגיש את הנוכחות שלה ואת התעוזה שלה. בין 150 העיתונאים שפעלו לפני קום המדינה ביישוב, נמנו רק 5 עיתונאיות. כאן יש לנו אילוסטרציה איך נראתה מערכת הבוקר. שושנה שרירה היא מספר 14 למטה בשורה התחתונה, והיא האישה היחידה כמובן. במהלך שנות עבודתה, אומר נאור, כתבה בעיקר על נושאי תרבות וחברה, ובמיוחד על הפקים הקטנים של החיים. יש לזכור כי באותה תקופה לא היה מקובל לכתוב על אנשים בשולי החברה. בילולה במשך שנים היה מדור בשם חיים קטנים שכותרתו מעידה על תוכנו. שושנה שרירה הייתה שונה בנוף מעצם היותה אישה בין הסופרים והעיתונאים, והייתה לה נוכחות בולטת גם בדרך בה התלבשה, מספר נאור. כאן במסיבת עיתונאים בבית חולים החלמה ברמת גן, שושנה במרכז בלבוש גברי הפעם, כולל הניבה. כאן ככה בשביל פיקנטריה, קצת פרטים אופנתיים מהעיזבון שלה, כמו שאתם רואים, כפפות של פעם, וצווארון שהיו מוסיפים לסמלה כדי להפוך אותה למשהו אחר כשלא היה כסף לקנות שמלות. אני עדיין בהצגת הדמות שלה כמובן. עכשיו אני מגיעה לשיא, סליחה, אני חוזרת עוד לנושא של נאור. השיא היה שכאשר השתתפה במסיבת עיתונאים, היה היו"ר לא פעם פותח את הישיבה באמירה, גבירתי ורבותיי. וזהו גם כותרתה של כתבה שפרסם דוקטור נאור על שושנה שרירה במדור העיתונאי בעין השביעית, לא מזמן, ב-2012. ספריה יצאו לאור בהוצאות מאוד מכובדות. הספר הראשון, היאור הירוק, נתפס בניומן ב-47 ומופיע במלואו באתר הפרויקט של בן יהודה. לחם האוהבים הוא רומן על תקופת מלחמת השחרור והמחתרות, ויצא לאור ב-57 בדביר. עכשיו, מה שמעניין בספר הזה, להתייחדות של דמות נשית וגם דמות לכתיבתה של אמי, שהגיבור שלה שונה מהגיבורים הספרותיים של התקופה. הוא אינו הצבר המיתולוגי, אלא עולה חדש שמתגעגע לעברו ומחפש זהות חדשה. הרומן שערי עזה בעריכת שלונסקי יצא בעם עובד ב-1960, והרקע הוא מושב עולים מטורקיה בתקופת מבצע סיני. האגדה מספרת שאת חומרי הגלם לספר הזה שמע אמי במחלקת היולדות של אסותא אחרי שנולדתי משכנתה לחדר. כאן יש לכם דוגמה של מכתב של שלונסקי שהוא כותב לה לזכר הימים של שערי עזה שישבו במסעדת לחוביץ'. סיפורים בספר בזכות עצי התאנה, העטיפה והרישומים מבוססים על צפת. זאת אומרת, גם התוכן וגם הרישומים. אבי צייר אותם, אריאל כהן, בהוצאת אקד 71. הספר חובר כאשר היינו חברי קריאת האומנים בצפת, וגרנו בחורבה בגבול הקריה והרובע היהודי. זה היה אזור הקרבות של מלחמת השחרור ששרר בו הרס רב בשנות ה-50 כשאנחנו הגענו לשם. היום הבית הזה הוא חלק ממלון בוטיק פלאסיו, יחד עם החמם הממלוקי הטורקי שהיה צמוד לו. והבית שלנו הוא כיום חלק מחדרי הקבלה של המלון וחצר צדדית של האגף הפרטי. פה יש לכם דוגמה איך נראה חדר הקבלה ואיך נראית היום החצר שלנו של פעם. זה דומה אבל לא לגמרי. ומצד שמאל יש פה כתבה
שהופיע על מסיבה לאימא שלי במועדון האומנים, ובאותה הזדמנות ראש העיר מזמין אומנים נוספים להתיישב במקום. עכשיו אנחנו מגיעים לסיפורי תל אביב הקטנה. כשהחלה השקיעה של קריית האומנים בצפת, חזרה אמי ברוחה לילדותה ולנערותה בתל אביב. ראשון יצא לאור יומן שתלמידת כיתה ד' בשנות ה-20 של המאה הקודמת בשם למי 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 בעם עובד לספריית דן חסכן ב-1972, ששמו לקוח משיר הילדים הידוע שאני עדיין שרה לנכדתי. מ-1979 ואילך מידי עשור כתבה אמי לתל אביב ספר. במלות לתל אביב 70 שנה הוציאה את אלמני הקש הצהובים, רישום עטיפה מאת אבי בהוצאת יחדיו ועבודת הסופרים. זה הספר האמצעי. ב-1989 כתבה את נטשה איפה את שלא יצא לאור. מכתב זה למדתי עליה הרבה. למשל פחדי הילדות, וכך זה נשמע בצורה הפיוטית שבה כתבה. העיר יפו הקרובה היא קולנית, בעיקר בלילות. יש לה קולות משלה, לא משלנו. הניסיתם פעם להתגורר על צלעו של גוש עוין? קודם כל לא יכולנו להעלים עיניים ממנה, כי יש לה לשון יבשה המזדקרת הימה. רואים אותה מכל חלון ומכל מרפסת, ואת מסגדה, מריחים אותה. היא טוענת שאנחנו יושבים אצלה, ממש בחיקה. והיא בשבילנו עדיין מי שהייתה. אחת התוכניות שלי, מי שלא יצאו לפועל, הייתה לכתוב אוטוביוגרפיה. כאשר הרגישה שלא יעמדו לקוחותיה, החליטה לכתוב אוטוביוגרפיה מקוטעת, שהיום היא חלק מהעיזבון שאני מטפלת בו. הכתיבה עבור אמי הייתה צורך וייעוד וגם חובה. חובה לאנשים ששפכו את ליבם בפניה, שהם ועולמם לא ייעלמו כלא היו. על לבטא בכתיבה על השואה כתבה מקט שנים. הייתי רפורטרית צעירה מראיינת את פליטי השואה. שאלתי את עצמי אם אני עושה נכון שאני מקשרת בין דבריהם הטרופים לבין מציאות שהניחו אחריהם כיד הדמיון הטובה עליי. בספר יזכור לילדי טהרן כתב העורך לימי בהקדשה, יש לכם אותה כאן מצד ימין. הייתה לך זכות להיות הראשונה בארץ ב-1943, בהגיענו אנו ילדי טהרן ארצה, לפרסם חוברת עלינו בשם אודים מוצלים מאש. אחד הסיפורים על נושא השואה שדובר בו רבות הוא הנערה מהגטו מ-1943, שהוא עיבוד לסיפור של כתבה עיתונאית. עליו כתב פרופסור הולצמן מאוניברסיטת תל אביב, כי בניגוד למה שמקובל להניח, לא נמצא בסיפור זה ואחרים אפילו שמץ של רגשי עליונות צבריים, אלא אמפתיה לניצולים. שריר הייתה המתרגמת הראשונה של הספר, שספרה האהוב של ג'יין אוסטין, אהבה ודעה קדומה, שהיא קראה לו אהבה וגאווה ב-1952. יצא לאור בהוצאת מן ניומן. הספר הזל הוא מופיע בשלמותו בפרויקט בן יהודה. הספר נפתח במשפט החזק. דעה מקובלת היא בעולם כולו שגבר רווק, בעל רכוש, מבקש בוודאי לשאת אישה. וההמשך בפרויקט בן יהודה. לפנינו אילוסטרציה של התרגום של שושנה שרירה ותרגומים אחרים, ותמונה מהסרט שהוקרן ב-2005, ושודרה גם סדרת טלוויזיה ישראלית בעיבודה של עירית לינור. הספר הוכרז בזמנו כאהוב ביותר בבריטניה. כמנהג הימים ההם, טוב, אני, אבל טוב, אז נעבור בלי להיכנס לפרטים, אפשר להסתכל.
אמי התכתבה עם אנשים רבים, אברהם חלפי כותב לה מכתב שהוא כמו שיר, אני מחדר במקום יפה לרוחי השוחרת מנוחה לאוזניים. עכשיו, טוב, אני עוברת מהר, קרלבך כותב לה, אם לשחוט אז מהר, בקשר לביקורת עיתונאית שהוא מבקש ממנה. שרגה פרידמן כותב לה, הכתבה שלך הייתה פצצונת אצלנו בהבימה, שושקה, אני רץ לחזרה. שושנה שרירה גם התכתבה עם בעלה, והתוצאה של, זה הספר שהפך ברבות הימים לרואי חשבון, ואני גיליתי את ההתכתבות הזאת בין הוריי בתקופת מלחמת העולם השנייה. 220 מכתבים שהפכתי אותם לספר ראשון בעריכתי מעזבונם של הוריי. יצא בהוצאת הקיבוץ המאוחד. עכשיו אני, הפרק שעכשיו רציתי להתחיל לדבר עליו, זה הטיפול שלי ביצירה של אמי, שמה אני עשיתי, כי עד עכשיו אני רק הצגתי אותה. טוב, אז אלה חומרי הגלם של הספר, ככה לתת לכם אילוסטרציה. יש פה תווים ויש פה תמונות ומהמדור שלה. עכשיו, המכתבים התגלו לי טיפין טיפין ופתאום ראיתי שהעלילה משתנה. אחד מהם, למשל, אחד הדברים שהתגלו לי זה היה פתאום תמונה של צלב קרס שהסתבר שזה שלל שלקחה בריגדה ממחלקה גרמנית ששבו אותם. עכשיו, בשלב הראשון עשיתי, לקחתי את המכתבים להקלדה, עשיתי הגאות וסידרתי אותם כרונולוגי וחיפשתי יועצים לספר. ומה קרה שהתחלתי לחפש יועצים לספר? התברר לי שרק מעטים יודעים שהייתה דמות פופולרית או אפילו שהייתה עיתונאית, וזה לא מעט באשמתה, כי באופן עקבי היא הפרידה בין שתי הקריירות שלה, בהנחה שהקריירה הספרותית נעלה יותר מהקריירה העיתונאית. כדי שאפשר יהיה להבין את היקף היצירה שלה, הבנתי שבשלב זה הכרחי לערוך את רשימת כתביה, והבנתי גם שאני היחידה שיכולה לעשות את זה, כי רק לי היה עותק של כל דבר שיצא לאור, או שלא יצא לאור אפילו. הרשימה שהוצאתי מתחת ידי על כל המאמרים, הסיפורים, המחקרים שכתבו עליהם הופיעה בספר הזה, והיו נעליים מאושרות, שהוא גם ישנו בחוץ. בחרתי לתאר כאן לפניכם את תהליך הצלת החומרים מהספר האחרון כדי לסגור מעגל. הרקע ההיסטורי שמתואר כאן בספר זה בעצם הרקע עליו נכתב הספר הראשון שלה, היור הירוק, שמופיע במילואו שוב בפרויקט בן יהודה. שהמכתבי הוריי מספרים סיפור רומנטי, היסטורי ועלילתי המשתרע על פני שלוש יבשות, ובו זמנית מתרחשים דברים בארץ ובחו"ל. עכשיו, המכתבים משקפים את תל אביב, את אירופה הרוסה, אבל מבחינת אמא שלי הם משקפים התפתחות ספרותית ועיתונאית באותה תקופה. עכשיו, לדעתי ספר המכתבים יכול להוות דוגמה להצגת חומרים ישנים בדרכים חדשות. שמעתי לעצותיו הנפלאות של פרופסור עוזי שביט, מנכ"ל הקיבוץ המאוחד, ולהערותיה של פרופסור נורית גוברין שהמליצה בפניו על הצעת העריכה שלי. היא כתבה שהספר מרתק והקונספציה מעניינת ואורגינלית. עכשיו, ההקדמה שכתבתי נועדה להציג את החלוקה החדשה לפרקים ומרמזת על האירועים שמתרחשים. החלוקה הזאת יצרה איזשהו דרבון של העלילה. עכשיו, הפרקים נקראים ככה, פרדות קטנות, דיממת הקץ, הפרידה הגדולה, מסע בין בתי חולים, ניצחון פירוס, אירופה מושפלת, ציפורי היאור הירוק וסופים. בשיקופית הבאה, זה השיקופית של ההקדמה, בשיקופית הבאה רואים את השער של היאור הירוק. עכשיו, בעמוד הראשון של ההקדמה עם הכותרת אני אתה והצנזור משתקפים חלק מכללי העריכה. שילוב של המקורות השונים כמו מכתבים, חומר מהעיזבון ורקע היסטורי והדגשתם על ידי גופנים שונים, סוגריים מרובעים והערות.
שיקולי העריכה מוסברים בנספח מאחורי הקלעים. גם הסיום נרמז בהקדמה דרך ציטוט ממכתב של העיתונאי ציפרוני. הוא כותב לאימי שהיא מוזמנת לייצג את עיתון הבוקר בלונדון כחלק מקבוצת עיתונאיות מרכזיות, ואבי מנגד כותב לה שהוא בדרך הביתה. עכשיו נשאלת השאלה מה בסוף קרה, כי זה לא כתוב בספר, כי זה כבר קרה במציאות. בשביל זה הוספתי הסבר קצר להמשך האירועים, שזה באמת יהווה מעין ספר. עכשיו, שיטת העריכה העיקרית שלי הייתה השמטות. מחקתי חזרות ודמויות שלא זכו לפיתוח אופי, וכך נוצרו גיבורים ראשיים ומשניים מפורסמים ואנונימיים. מכתבים של זרים וידידים נוספו כשהם קידמו את העלילה. עכשיו, יש קטעים של כתבי מי שמוזכרים בספר בנספח מיוחד, והחלוקה הגרפית מציגה את כל זוויות הראייה בבת אחת. ואחר כך אני, בפרק שרציתי לדבר על איך זה עבר לפרויקט ביהודה, אני רוצה לדבר על זה, איך להעביר את כל הזוויות הראייה השונות מהגרפיקה, להעביר את זה למדיום של פרויקט בן יהודה. עכשיו, ישנם הערות שבהם מתוארים הגיבורים בקצרה כפי שהיו באותה תקופה. לכן דוקטור קרלבך הוא עורך ידיעות אחרונות באותו זמן, ולא כפי שהוא אחר כך היה בהמשך. מופיעים הסברים על מקומות, סלנג ותובנות של ימים משנים מאוחרות. התמונות שצירפתי היו מצב רע ושופרו על ידי עריכה גרפית. מסתבר שתמונה ישנה יכולה להסתיר בתוכה מאחורי הקהות פרטים מרתקים. וזה אני נוכחתי כל הזמן, במיוחד בבית הדפוס ידעו לעשות עבודה טובה. אפשר גם לצבוע תמונות כמו שעשינו בעטיפה של יומן המכתבים, שיש שם תמונה צבועה. המכתבים הגיעו לידם בסדר הפוך לעתים, וכך נוצרו אי הבנות, מתח, ובמהלך הספר רואים איך בני הזוג עוברים תהליכי התבגרות, אני אחסוך לכם את הציטטות כי אומרים לי שאין זמן. מהרגע בו הסתיימה מלחמת העולם, הניחו החיילים שהם השתחררו בקרוב, אבל הבריגדה נשארה כחיל כיבוש בבלגיה זמן רב, ולכן נוצרים כמה סופים, לכן קראתי לפרק האחרון סופים, כי כל פעם נדמה שהספר נגמר והוא בעצם עדיין לא נגמר. אני רוצה להגיד משהו אישי על היחסים שלי עם אמא שלי בזמן שערכתי את הספר. שכמובן ברור שהיא לא הייתה בחיים. היו לי ויכוחים רבים בליבי עם אמא שלי על הספר, והייתה לי הרגשה אפילו שאנחנו נלחמות אחת בשנייה. כי בחייה אמי לא נתנה לאף אחד לקרוא את הכתבים שלה, ואני בעצם נכנסתי למקום שאף פעם לא דרכה בו רגל איש. אבל מה שעשיתי זה עשיתי איתה ברוחי סוג של עבודת צוות. הקשבתי לדבריה דרך איזה קול פנימי שהיה בתוכי והתאמתי וצרפתי את דעתי. עבורי הספר אינו הנצחה אלא צוהר לעתיד כמו גם פרויקט בן יהודה, והבחירות שעשיתי הן שלי והן מתאימות לפי הרגשתי לתקופה שלנו. עכשיו השיקולים להוצאה לאור של הספר דנו בערכו של הספר לקורא היום, אז אני לא אדבר על הפרטים, אני אגיד רק שלדעתי הכל אקטואלי. המפורסמים שלה זה האידיאולוגיות הפוליטיות עדיין כאן, השואה מעסיקה אותנו, דיונים כלכליים, תרגום מציאות לספרות, ותל אביב שמוצגת, ולא רק תל אביב, גם ירושלים, מוצגות בצורה חיה, ועכשיו הם לפעמים חלק מהמקומות חוזרים לצורתם הקודמת. עכשיו, רציתי לספר לכם קוריוז, ואני לא אכנס אליו, אני רק אראה לכם את זה פה עם מכתב שקיבלתי על הספר הזה לפני שנה, מישהו שקרא את הספר וכותב לי להראות כמה שהכל אקטואלי, אבל במובן הצר של המילה. הוא היום רוצה ממני מכתב שאביו התכתב עם אמי, שקשור לסיפור הנערה מהגטו, שזה סיפור מאוד יפה, ואם תרצו אולי בפאנל אני אספר לכם. עכשיו, פה זה דוגמה איך נראים הנספחים עם קטעים מהסיפורים. יש משהו נחמד של למה הספר הזה נקרא והיו הנעליים מאושרות, אני מניחה שכל אחד שואל את עצמו, אז אמי כתבה ספר בסיפור ילדים על נעלו של עמרם שעף על השמיים,
ואבי קרא את זה ואמר שתארי לעצמך שאני נעל ימנית ואת נעל, זאת אומרת, אני נעל שמאלית ואת נעל ימנית, ובא שובב זרק אותי למרחקים ואני כבר בידי הירח, שיחזירני לנעל הימנית ויהיה כתוב בסוף הדבר והיו הנעליים מאושרות. עכשיו אני אפסח. הזכרתי קודם את החיפוש אחרי יועצים מקצועיים. התוצאה היא שהספר כולל מאמר של דוקטור אדר מקוף חסון על יצירתה הספרותית של אמי ושל אלון קליבנוב על הבריגדה היהודית, שניהם יחד עם דוקטור מאיר חזן מהחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב עברו על הספר והעירו את הערותיהם כל אחד בתחום מומחיותו. עכשיו אני רוצה לסיים בספר הראשון מבין השניים שערכתי ששייך למעגל הספרים של אמי על תל אביב. למלות 100 שנה לתל אביב הוצאתי מהדורה חדשה של אלמני הקש הצהובים, הספר שאמי כתבה לעיר במלות לה 70 שנה. אבל אמא שלי כבר חוגגת לעיר 100 שנה בספר הזה. היא חוגגת 30 שנים עתידניות. אני הוספתי את הסיומת, הזמן התל אביבי, זה מונח שטבע פרופסור ברלוביץ' באחרית הדבר לספר. זהו מסע בתל אביב בין מציאות ופנטזיה, ברחוב הים יש יער על הגג ובית ילדות ומבנים ששרדו ומבנים שנהרסו. ובהמשך ישנה קפיצה לשנות ה-60 שמגלה את האלמונים שנפגשים אל גדת הירקון והכרך העתידני שבנוי ממגדלים גבוהים. המהדורה החדשה היא שילוב בין ספר קריאה לספר עיון. השינוי הבולט לעין שערכתי זה סידור הסיפורים באופן כרונולוגי. כך חייה של אמי מקבילים להתפתחותה של תל אביב צפונה ומזרחה. במקביל הופכת המחברת מילדה מספרת לבוגרת מספרת בספר כולו, ולעיתים אף במסגרת אותו הסיפור. הוספתי שערים לפי נושאים ותאריכים בהם התרחשו המאורעות וסיפור מהעיזבון, ובפתיחה של כל סיפור הוספתי פתיח. יש לכם דוגמה של מפגש השקמים שמוזכר שם. עכשיו, בהקדמה, שוב פעם, אני לא רוצה עכשיו להיכנס, אבל בהקדמה יש שוב פעם חלוקה של הפרקים. בספר, בכל התחלת סיפור, כתבתי פתיח שמספר פחות או יותר מה מתרחש שם וציוני דרך, למשל, איך נראים היום ואיך היו פעם בקצרה המקומות האלה, למשל רחוב גאולה, יונה הנביא, חופי הים, קזינו, גלי אביב, אולם עדן וכולי, בית העם שמדובר עליו וכולי. הוספתי כ-200 הערות שכוללים הסברים היסטוריים וחומרים משפחתיים שהיוו גרעין ליצירות ספרותיות, ומאחר שרק לי הם ידועים, אז אני בטוחה שהם מקוריים. יש לי פה דוגמאות, אבל למשל באותם ימים יש סיפור על רחלות ביישוב, השם רחל, ובאותם ימים נוהל בית העם על ידי אחיה של רחל המשוררת, שזה פרט מעניין לאור העיסוק בשם רחל וההתייחסות לרחל הגדולה מכולן בסיפור הזה. ורחוב הים שמכונה רחוב החול, ורחובות החול בכלל ציר שמופיע בכל הספר הזה. ובתוך ההקדמה בנושא בעקבות גיבורי הסיפורים אני מציגה את החלוקה. החלוקה היא לפרקים ברחובות הים, זה דרום תל אביב, ברחובות כיכר דיזינגוף, בין רחובות החול המגדלים ובכרך העתידני. עכשיו, רחוב החול של ילדותה הוא כינוי של אמי לרחוב הים, שנקרא היום רחוב הרב קוק, ורחוב החול של אמי ילדותה הוא תל חי. אחר כך הם עוברים לכיכר דיזינגוף, וישנו גם תיאור של דמות האב שמוזכר בהרבה סיפורים, אבל בהקדמה הדמות שלו מקבלת דמות בשר ודם על רקע של העלייה הרביעית, מאחר שאני אוספת את הפרטים מכל הסיפורים ומדגישה את הדמות שלו.
עכשיו, נושא הסיום של ההקדמה הוא התחלה חדשה, חזרתה של אמי לארץ מלימודיה בלונדון ולידתה של הסופרת והעיתונאית שושנה שרירה, אשת העולם הגדול. אצל אמא שלי הכל הוגש דרך סיפור, גם פוליטיקה, כל נושא הוגש דרך סיפור, ויש לי פה פירוט, אבל... בסדר. עכשיו לגבי פרויקט בן יהודה, על הבית ששם מסביבו נכתב הספר הזה, על מני הקש הצהובים והשלט שבסוף הוא שם שם. וזה נכתב מחיים באר, שהוא חושב שהעריכה שלי של והיו הנעליים מאושרות היא טובה, אז... וזה קצת הומור תל אביבי לסיכום. בית קפה תל אביבי, שושנה שרירה ואברהם חלפי מימין. חלפי מצייר על פניו פאות וזקן וכותב בחברתו של סגן הרבי מבעלז. תודה רבה.